שמחה בצד השני, בבקשה. רגע, מצוין. מעולה. ושימו לב מה אנחנו עושים עכשיו. עכשיו, נויה, תלך לגבות. רגע, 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 ילדים, ילדים, ילדים. כל הילדים לשבת, לשבת, כי נויה עכשיו קמה לחבות את הלכות על העוגה. לשבת על המחצן. אתם תכף תקנו את העוגה עוד פעם. בואו לשבת, נויה צריכה לבוא לעוגה, ואז תיתנו לנו. מוכנים? וואו, רגע, מוכנים. תשימי יד שם, תשימי יד. אחד לשנה הבאה. החמש, החמש, לא יודעת, אין לי לשרקתי את החמישית. בסדר, בסדר. לא, כבר נראות נכנעו כבר.